האם הצלחה בלימוד התורה ניתנה דווקא לאנשים מוכשרים, לאנשים עם ראש מבריק? שימו לב משהו מעניין. יש דין בתורה שנקרא מה עברייה. מה זה אומר? ילדה ממצב סוציו-אקונומי סופר נמוך. ההורים שלה לא יכולים להחזיק אותה, אז אבא שלה מוכר אותה בתור אמה, בתור שפחה. כשהיא מגיעה לגיל 12 היא יכולה לבחור, האם היא רוצה להינשא לאדון שלה, או להשתחרר ולהיות חופשייה. בגמרא מובאים כל מיני טענות שאותה אמה עברייה יכולה לטעון בבית דין. טענות מאוד עמוקות, שגדולי ישראל כבר אלפי שנים, תנאים, אמוראים, עד הדור שלנו, מתפלפלים ומנסים להבין את העומק של הטענות של אותה אמה עברייה. אבל רגע, יש פה משהו לא מובן. הרי על מי מדובר פה? מדובר פה על ילדה בפחות מגיל 12. היא מעולם לא למדה בבית ספר, היא לא הוציאה תעודת בגרות, בטח לא הוציאה תואר. היא גדלה במשפחה שבורה לגמרי שלא יכלו להחזיק אותה. איך ילדה כזאת צוציקית יכולה לטעון טענות שגדולי חכמי ישראל אלפי שנים מתפלפלים ומנסים להבין את העומק שלהם? אדמו"רי חב"ד מסבירים, כשמשהו נוגע לך באמת, אתה תמציא את כל הסברות ואת כל העומקים בשביל לפתור אותו. כשזה נוגע לך, כשזה אכפת לך, אתה תצליח לפעול את הדבר הזה. כשיקר לי ללמוד תורה, כי אני יודע שדרך התורה אני מתחבר לקדוש ברוך הוא. כשאני עושה נחת לקדוש ברוך הוא, אז גם אם אני לא בן אדם הכי מוכשר, אני אצליח לפעול את זה. באמת, הרבה מגדולי ישראל, מחכמי ישראל, היו כאלה שבילדות שלהם לא כל כך מוכשרים, אבל הם הצליחו בגדול. וכמו שזה בנוגע ללימוד, זה בנוגע לכל תחום בחיים. יש תחום שקשה לי ואני רוצה להתקדם בו, אני רוצה לעשות את הדבר הנכון. אם יהיה לי את הרצון, אם זה ייגע לי באמת, בעזרת השם אני אצליח לפעול את זה.